הביקור, הרב ביקש מה... תקשיב כל צלם, חולה. זה לא מקווה פה. נו. הרגת אותו. שלמה מקרמין ואתה הרגת אותו ביחד. אז הוא בא, אל תרבי ואמר לו, אמר לו, בנימין קלפסקר, שילבה אותו בחזרה. והוא התאבה אליו. הקרלינר התאבה שהוא יחסיד שלו. הם מביצו. אז בדרך הוא עשה לו הרבה הרבה מעיפתים. הוא רצה למשוך אותו. כשהגיעו למקום של הפרידה, אז אמר לו, רב שלמה מקרלין. אמר לו, בנימין קלפסקר, אם תבוא איתי, אני אלמד לך שיר את הציפורים. ביצרוק. אז הוא אמר לו משפט, שחסיד חב"ד דורי דורות, שתו על זה מאות בקבוקים. הוא אמר לו, האדון הוא אדון, אבל לא אדון שלי. העבד הוא עבד, לא עבד שלך. שלום.